אני ישנה וליבי ער, שנת תשפ"ד, שנה של שינה מחסד, שנה של העלם, שנה של אסונות רבים, שנה שהכאבים שלה עוד מתמשכים והולכים איתנו, והתקווה שלנו מהשנה הזאת, השנה שעומדת להתחלף בערב ראש השנה הזה, היא תקווה להתחלפות, לריפוי, לתיקון, לשנה מטיבה, להחזרת החטופים, להגעה לביטחון ושקט, להפסקת המלחמות, לשנה שתיטיב לעם, למדינה ולארץ. שנה טובה לכל באי עולם, כמו שמתפללים בתפילה. ובאמת בפרשת האזינו, שהיא השבת שבה אנחנו תעקוב מיד אחרי ראש השנה, פרשת האזינו, שרצופה, השבת שרצופה לחג של ראש השנה, אנחנו מדברים על האזינו, השמיים ואדברה, ותשמע הארץ אמרי פי. ואז מופיעה השירה הגדולה שאלוהים שם בפי משה, השירה שתהיה לעדות. והשירה הזאת של הניסיון בעצם ליישב בין שמיים וארץ, היא בעצם הניסיון ליישב בין הרוחני, ובין הפוליטי והמסוכסך והריאלי והשיכור מדם ומחרב. ובאמת בלב השירה שלנו כתוב הפסוק הקשה מאוד להבנה וכיפר אדמתו עמו. ובעצם למעשה זה בשנה שכל כך הרבה קורבנות נופלים על האדמה. ובעצם למעשה מי מכפר על מי? העם על האדמה, האדמה על העם. ואיך אפשר להיחלץ ממעגל הכפרה הזה ולעלות לפרדיגמה הבאה במעגל התיקון. זאת השאלה הגדולה ששואלת פרשת האזינו, ובשל כך היא דורשת האזנה. לא רק שהשמיים יאזינו לארץ, והארץ תאזין לשמיים. שבני אדם יאזינו זה לזה, ואז בעצם אפשר יהיה לברך את הברכה שכל הימים הנוראים שואפים אליה. רצית אדוני ארצך, שבת שבית יעקב. נשאת עוון עמך, כיסית כל חטאתם סלע. אספת כל עברתך, השיבות מחרון אפיך. שובנו אלוהי ישענו, ועפר כעסך עמנו. ואז אנחנו פתאום שומעים מה קורה כשהשמיים והארץ מאזינים זה לזה. כששומעים את קולות האדמה ואת קולות הרוח, כשבני אדם ועמים מקשיבים זה לזה. חסד ואמת נפגשו. צדק ושלום נשקו. אמת מארץ תצמח, וצדק משמיים נשקף. גם אדוני ייתן הטוב, וארצנו תיתן יבולה. צדק לפניו יהלך, וישם לדרך פעמיו. ואז בעצם האדם נרגע מכל מאבקיו ומלחמותיו. פתאום בא יישוב הדעת, בא שלווה, בא תקופת שלום, בא תקופת פוריות ושגשוג, ואין עדיין, אין יותר צורך בקורבנות אדם, והעובדה שהאדמה מצמיחה יבול, היא בעצם הכפרה המוחלטת והמושלמת למשוגות ולמשוגות ולהסתר הפנים הגדול, שלפעמים יכול לרדת על בני אדם ועל העמים. אז אנחנו כולנו נושאים תפילה שתהיה לנו שנה טובה, שנה מתוקה, שנה מתקנת, שנה מטיבה, שנה של האזנה וקשב, שנה שארץ ושמיים מוצאים את הדרך זה לזה, שהשמיים לא יהיו המקום שדרכם מגיעים טילים, ושהאדמה לא תהיה המקום שבוכה את הדם, ושנוכל ביחד לפסוע לארץ חדשה, מדינה חדשה, בעולם מיטיב ומתקן. מי ייתן ונזכה לכך. שנה טובה, שנת שלום ואחווה, שנת שקט, חסד וטובה.